שלום, ברוכים הבאים למרכז השכין שלום, מרכז גישור וסדנאות למתגרשים. אני עורכת דין שירלי אנגלמן, מגשרת ומנחת קבוצות למתגרשים, והיום אנחנו נדבר על טיפים בהליך של גישור, גירושים בהסכמה בדרך של משא ומתן. הטיפ הראשון הוא בנושא של בחירת המגשר. ראשית, ישנה חשיבות אדירה למגשר שהוא גם עורך דין בהכשרתו. גישור בנושא גירושים הוא בעל חשיבות עליונה, מאחר ומדובר בדיני נפשות ולא רק בדיני ממון. הסכם הגירושין שתחתמו עליו ילווה אתכם מעתה ועד היות הילדים לפחות בני 21. חשוב מאוד שההסכם יהיה מקצועי וצופה פני עתיד על כל ההשתלשלויות וההשלכות האפשריות. עורך דין שהוא מגשר הוא בעל השכלה משפטית של לפחות 3.5 שנים, פלוס סטאז', בחינות לשכה, השתלמויות, לימוד גישור מוסמך, דבר שמצביע על הכישורים השכליים שלו ועל הכלים שהוא רכש. לעומתו, מגשר שהוא לא עורך דין, במרבית המקרים למד קורס גישור בין 3 חודשים, כאשר אין כמעט מגבלות להתקבל לקורס הזה. עורך דין שהוא מגשר, הוא מבין את כל הדקויות וההשלכות של כל מילה וכל משפט בהסכם של הגירושים, והוא יכול להסביר את ההשלכות השונות לצדדים, על מנת שהם יגיעו להחלטה מושכלת לאחר בחינת כל האופציות ואת הרכישים האפשריים. מגשר שהוא לא עורך דין, חסר לו ניסיון של ההיבט המשפטי, על מנת להסביר זאת ללקוחות שיהיו מודעים להשלכות של כל הסכמה וכל מילה או החסרתה בהסכם. עורך דין שהוא מגשר, הוא טיפל במאות תיקי גירושין מגוונים, ולכן הוא מודע לכל ההליכים, לסיכויים, לסיכונים, לכל ההתפתחויות האפשריות, לכל ההשלכות, לאילוצים, לכל הרגשות המעורבים ולכל הנפשות שמעורבות בתהליך. לכן הייתי גם ממליצה באופן אישי להשתמש בשירותים של עורך דין מגשר שעוסק בפרקטיקה של גירושים וגישור לפחות למעלה מ5 שנים. אני סבורה שידע וניסיון זה כוח לצפות אפשרויות ולהימנע מטעויות. מגשרים שאינם עורכי דין מגיעים מתחומים רבים ומגוונים, וייתכן שהשכלתם וניסיונם האישיים מאוד מרשימים, אבל הם חסרים את הניסיון והידע המשפטי, שהוא פרמטר חשוב ומכריע בניסוח הסכם שעתיד ללוות את בני הזוג וילדיהם במהלך כל עתיד חייהם כמשפחה גרושה. טיפ נוסף וחשוב מאוד בעניין בחירת המגשר או המגשרת זה האישיות של המגשר, הכימיה של שני הצדדים איתו. בהליך גירושין מדובר בנושאים מאוד עדינים, רגישים, אישיים, מחלוקות שמשפיעות על נושאים כלכליים ומשפחתיים מאוד קריטיים. לרוב הצדדים מגיעים טעונים וחלוקים בדעותיהם, חוו משברים בזוגיות, מריבות, אולי אפילו בגידה או נטישה, וחשוב מאוד שהמגשר או המגשרת יהיו אנשים שמבינים ללב האדם, סבלנים מאוד, אנשי מקצוע שיודעים להשקיט את הרוחות, למצוא את ההסכמה והמחנה המשותף בכל המחלוקות, להציע הצעות בונות ויעילות, לתת לכל צד את זכות הדיבור בזמנו, להעניק לצדדים כלים של תקשורת והתנהלות מכובדת ויעילה בעיתות של משבר ומחלוקות, כלים להקשבה נכונה. המגשר צריך לדעת להסביר לצד השני את הרצון והצורך של בן או בת הזוג. מעבר לאמוציות, מעבר לכעסים ולפחדים, המגשר צריך לדעת להסביר את ההשלכות המשפטיות, המשפחתיות, הכלכליות של כל בקשה או רצון של מי מהצדדים. אם אנחנו נסכם את נושא בחירת המגשר או המגשרת, אז המגשר צריך להיות אדם רגיש וסבלני, עם זאת בעל יכולת להציב גבולות, לנהל מפגשים יעילים ומקדמים, וכן להיות בעל ידע משפטי על מנת לנסח את הרצונות וההחלטות באופן משפטי שיחזיק מים לאורך שנים. עכשיו נעבור לטיפ השני. הטיפ השני הוא בנושא חיסכון כלכלי בהליך של גישור. עלות הליך הגישור שמסתיים בהסכם היא נמוכה באופן משמעותי מעלות ניהול משפט בבית משפט או בבית הדין הרבני. עלות ניהול משפט כוללת שכר טרחת עורך דין, עלות דיונים, אגרות לפתיחת תביעות ובקשות בבית משפט ובית הדין, עלות שליחויות למסירת תביעות והבקשות וכדומה. עלות הליך גישור כולל שכר טרחת עורך דין מגשר, כולל מפגשים ביחד ולחוד עם בני הזוג, כולל את עריכת ההסכם, דיון אישור הסכם עד למתן הגט. כמו כן, הצדדים ישלמו אגרה חד פעמית לפתיחת התיק. הליך גישור בהסכמה אמור לעלות כרבע מחיר מעלות של ניהול משפט בערכאות המשפטיות. הטיפ השלישי הוא בנושא טובת הילדים בהליך הגישור. הליך הגירושין הוא ללא ספק הליך טראומטי עבור הילדים,
תהליך בו המשפחה שלהם מתפרקת, החוף מבטחים, המבצר שלהם מתמוטט. כמו בכל משבר שעובר על חיי המשפחה, הילדים מתמודדים עם המשבר בהתאם לאווירה שהם סופגים בבית. בהתאם ליחס בין ההורים למשבר. בהתאם לתוצאות של המשבר באשר להמשך היציבות של חייהם וההמשכיות של חייהם כפי שהם הכירו קודם לכן. בהתאם להשפעה של המשבר על היחסים בין ההורים ובין ההורים לילדים. בהתאם להשפעה הכלכלית של המשבר על חיי הילדים וכדומה. ללא ספק, הליך של גישור הוא הליך יותר קצר, פחות מתוח, מאפשר תקשורת יותר חיובית והדדית בין בני הזוג, פחות מכביד כלכלית, פחות משרה אווירה לא נינוחה, פחות מלחמתי, מאפשר יותר לבני הזוג להגיע להחלטות ביחד, משרה יותר תחושה של הסכמה, מאשר כפייה וחוסר אונים. מעצם היתרונות של ההליך ככזה, הוא מאפשר לילדים התמודדות קלה יותר עם ההליך. בעיקר מאחר והיחסים בין ההורים פחות מתוחים, ומאפשר יחסים יותר נעימים ופחות מלחמתיים גם אחרי הגירושים. גם אם ניקח בחשבון רק את הסיבה הזאת בלבד של הקלת התהליך על הילדים, כבר יש בגישור יתרון עצום על גירושים מלחמתיים, שהרי מה יותר חשוב לנו בעולם הזה מהילדים שלנו. הטיפ הרביעי הוא בנושא השליטה בתוצאות הסופיות של הגירושים. בהליך הגישור, בני הזוג אחראים באופן מלא לתוצאות הסופיות של ההליך. בני הזוג מחליטים על תנאי ההסכם. הם לא חותמים עליו או מאשרים אותו בבית משפט או בבית הדין, עד שהם בטוחים שהתנאים שלהם, של ההסכם מקובלים עליהם ומטיבים עם כל הצדדים שנוגעים בהליך. אגב, חשוב לדעת שהסכם גירושים שלא מאושר בפסק דין בבית משפט או בבית הדין, הוא לא בעל תוקף, והצדדים יכולים לשנות את תנאי ההסכם בין ספור טיוטות כאוות נפשם עד לרגע האישור הסופי בבית משפט או בבית הדין הרבני. בהליך גירושין שמתנהל בבית משפט או בבית דין הרבני, מי ומה שיכריע בסופו של דבר את תוצאת ההליך יהיו גורמים חיצוניים, כמו השופטים, הדיינים, הכישרון והיכולת של עורכי דין שנמצאים בתמונה, היכולת הכלכלית של הצדדים לזכור את שירותיהם של בעלי מקצוע נוספים, חוקר כלכלי, בלש פרטי, שמאי מקרקעין, אקטואר וכדומה. ליכולת הכלכלית ישנה השפעה גם על אורך הרוח שיש לכל אחד מהצדדים. לחכות עד להכרעה סופית, כי מי שלחוץ בכסף הוא יקצץ בהגשת בקשות, בהגשת תביעות, ינסה לזרז את ההליך כדי לקבל תזרים מזומנים, יחשוש לקחת סיכונים וכדומה. אגב, כלל חשוב בחיים, בכל תחום שאתם רוצים להשיג תוצאות מרביות, אורך רוח הוא ערובה לניצחון בכל קרב. הצד היותר סבלן, יותר אדיש, לרוב יזכה בתוצאות טובות יותר. הטיפ החמישי הוא בנושא פרמטר הזמן בהליך הגירושים. בהליך גישור שמתנהל בין הצדדים על ידי עורך דין שהוא גם מגשר בהכשרתו, או שני עורכי דין מגשרים, אחד לכל צד, זמן ההליך תלוי בעיקר בבני הזוג. ככל ששני בני הזוג נכונים לקדם את ההליך ביתר זריזות ומהירות, אז העיכוב יכול להגיע רק ממקום פרוצדורלי כמו הערכת נכסים, מפגש בין עורכי הדין, קביעת מועד הדיון, לאישור ההסכם בבית משפט או בבית הדין. אבל אם יש לצדכם עורך דין מגשר טוב שללא ספק יש לו ניסיון והיכולת לקצר גם את הפרוצדורות האלה על ידי ניהול הליך ביעילות וקביעת דיון בהקדם, אז גם הזמן הזה מתקצר. בהליך גירושין שמתנהל בבית משפט או בית הדין הרבני, זמן ההליך תלוי בעיקר בפרוצדורות ובהתנהלות עורכי דין ועיכובים פרוצדורליים. אני אסביר את זה. עיכוב שתלוי בהתנהלות של עורכי דין יכול לנבוע מאחר ועורכי הדין לעתים יאריכו את זמן ההליך על ידי הגשת בקשות ותביעות שונות לטובת הלקוח, כאשר כל בקשה ותביעה צריך הצד השני להגיב, בית משפט צריך להחליט. במלחמה כמו במלחמה יש לצפות לצווים שמקשים ומגבילים את אורח החיים, כגון צו עיכוב יציאה מהארץ, צווי עיקול, צווי מניעה. בנוסף על כך ישנם עיכוב שתלוי בהליכים פרוצדורליים, עומס של תיקים כבד שמוטל על מערכת המשפט, לעתים יקבעו דיונים במרחק של חודשים זה מזה. העומס משפיע גם על זמן ההחלטה בעניין של כל תביעה ובקשה. לסיכום, אם הליך גישור לוקח בממוצע בין חודש ל3 חודשים, ובמידה והצדדים מתמהמהים, אז הגישור יארך בין חצי שנה לשנה, אז לעומתו, הליך של גירושים מלחמתיים יתנהל במשך שנה עד 3 שנים, ולעתים אף יימשך וימרח על 5 שנים ויותר. השאלה הבאה נעלה האם הבחירה בהליך גישור
מונעת פנייה בהמשך להליך מלחמתי בבית המשפט או בבית הדין, במידה והגישור לא צלח. התשובה היא לא. במידה וחלילה הליך הגישור לא צלח, מאחר ובני הזוג לא הצליחו להגיע להסכמות, אז תמיד קיימת האופציה לצאת למלחמה, להשתמש בכל הכלים שעומדים ברשותכם. לגישור אין השפעה על בחירתכם לפוצץ את הגישור ולפנות לבית המשפט או לבית הדין, שהרי אסור לאף אחד מהצדדים לחשוף בפני בית המשפט או בפני בית הדין את ההסכמות או אי הסכמות של ההליכים, את התגליות, את המסמכים, את הווידויים שנעשו במהלך הגישור. אסור להשתמש באף פרט שנחשף או הוסכם במהלך הגישור. כך למעשה ברגע שהצדדים או שניהם מחליטים להפסיק את תהליך הגישור ולצאת למלחמה, למעשה מתחילים לגמרי מההתחלה, ולכן אם הגישור לא הועיל, אז הוא בוודאי לא הזיק. לקראת סיום אני רוצה להעלות נקודה חשובה, שהיא יתרון גדול בהליך גישור, והוא היחסים בבני הזוג אחרי הגירושים. בני זוג שעומדים בפני גירושים צריכים לצפות גם פני עתיד. שהרי רוב בני הזוג שמתגרשים הם גם הורים לילדים משותפים. כך שגם אחרי הגירושים למעשה אין מנוס משמירת קשר עם הגרוש או עם הגרושה. ככל שהסכסוך נפתר באופן יותר חברי, יותר מוסכם, פחות מתוח, יותר תקשורתי, יותר מהיר, כך יש סיכוי טוב יותר שבני הזוג יישארו בקשר טוב גם לאחר הגירושים. דבר שיקל מאוד על הסדרי הראייה של הילדים ועל התשלום של המזונות שלהם. קשר טוב בין ההורים לאחר הגירושים יבטיח פחות מתיחות, פחות חששות, פחות פחדים ופחות בעיות עתידיות, הן עבור ההורים והן עבור הילדים. עורך דין שהוא גם מגשר טוב וגם אישיות נעימה וגם בעל ניסיון בתחום, ידע לתת לכם את הכלים והטיפים להתנהלות נכונה, לתקשורת בונה, להעברת מסרים, לעדכונים הדדיים, להתנהגות והסברה מול הילדים בנסיבות מתוחות, על מנת לא לגרום להסתה נגד אחד ההורים או לצער של הילדים. לסיכום, סקרנו על קצה המזלג את היתרונות העיקריים והנקודות לתשומת לב בהליך הגישור. בחירת מגשר, חיסכון כלכלי, טובת הילדים, השליטה בתוצאה סופיות הגירושין, זמן הליך הגירושין, האפשרות לפנות להליכים משפטיים למרות התחלת ההליך כגישור, והיחסים בין ההורים לאחר הגירושין. אני מקווה שהטיפים הללו יהיו לכם לעזר רב ויובילו אתכם להחלטות נכונות. בהצלחה.